איתנו להמלצות. סופר פארם. טוב, המלצה לדורדורן שנשאר באמת להרבה זמן והוא גם זול ברמות. זה של קרימה ב-13 שקל, יש אותו במלא ריחות, אני הכי ממליצה עליו. טוב, זאת המלצה של אורי, המגבונים דיסני האלה שעכשיו הם ב-12 שקל. קיצר, בהמלצת אורי. יש פה גלוס ירוק של אסנס שמשנה את הצבע בשפתיים, הוא גם ממש זול. באמת מציאות שוות ברמות. קיצר, וואו. שיש לה אור יבש, הקרם גוף הזה נדיר אחרי מקלחת, הוא מושלם ויש לו ריח מה זה נעים, ויש לו גם סבון גוף. הנה אורי פה בוחנת. זה הצד שלי. וואו, ריח של מגבונים. נכון? אבל בקטע עדין. טוב. אל הבלוג. היי בלוג! אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, אין. מה דעתך? על בסיס מים. קיצר אורי, מצאתי לך את הכי זול. תודה רבה. המגבונים האלה נדירים לחופשות, לטיסות, זה רק 10 שקל. ונולה, עכשיו יש מבצעים ממש גדולים. אני הכי ממליצה על המפיץ ריח הזה. קניתי אותו אז בהול של סופר פארם, אם אתם זוכרים. ויש ממש מבצעים משמעותיים. לקחתי את הנרות האלה, אורי אומרת שזה עושה ריח מטורף בבית, וזה גם במבצע. אני תמיד ממליצה על המזרקים של סופר פארם. יש פה גם מזרקים שמגינים על השיער, כמו המזרקים האלה, וממש זולים. נגיד יש 50% על הפריט השני. יש פה גם את המזרק הזה של עדן פינס לקוקו גבוה מטורף, שעכשיו חזר למלאי, כי לא היה אותו מלא זמן במלאי. אם אתן לוקחות פדים קוסמטיים, רק זה, אתם לא מבינות איזה נוח להשתמש בזה ולהוריד בזה איפור. זהו, תגידו לי אם תרצו הול וחלק 2.